לא מדברים על זה הרבה. זה מסביבנו כל הזמן. זה יכול להיות מישהו שאתם מכירים, חבר או אפילו קרוב משפחה, או אולי אתם סובלים מזה ואתם פשוט לא מודעים עדיין. או שאתם בהכחשה. כל מי שעובד עם טולבלט יש לו נטייה גנטית להעביר בתורשה את המגבלה הזאת באגן. זה אופייני לאינסטלטורים, למוסכניקים. אם אני הולך לחנות של אנשים שמתקנים דברים, שיפוצניקים וזה, ואין חריץ, אז אני לא סומך עליהם. יש את הרגע הזה שאתה מבין שאתה חלק מהסטטיסטיקה? אצלי זה קרה לפני 5 שנים בערך. אני זוכר שתיקנתי איזה פאנצ'ר. בדיוק כשהתכופפתי להרים כלי עבודה מהרצפה, נכנסה מכרה של המשפחה לחנות ואמרה שיש לי חריץ כמו לאבא שלי. במקור אבא שלי אינסטלטור. פתאום נפל לי האסימון. כל המבטים של הלקוחות, החיוכים, הפעמים שהחבר'ה מהעבודה אמרו לי להרים את המכנסיים. אתה יודע, החריץ שלך לא תמיד צריך להיות בחוץ. אמרתי לו כבר כמה וכמה פעמים שזה לא לעניין, יש בזה משהו לא מקצועי וזה מביך. צריך לפטר את כל מי שיש לו חרצת נפוצה. זה מגעיל את הבנות, זה מרתיע את הבנים. מבוגרים לא מקבלים את זה בצורה מכובדת. התייאשתי. כן. בהתחלה רציתי לשנות את זה, הייתי אומרת לכל המלתרים, חבורה. הייתי מהירה לו, עכשיו כבר לא. לא, חגורה לא עובדת. מחליקים. המכנסיים מחליקים מהבטן, מה שגורם לתופעה של חרצת נפוצה. כפי שהזכרתי, זה בכלל עניין גנטי. אבל למזלי אני נמצא בסביבה תומכת. הלקוחות כבר התרגלו. הדבר הראשון שראיתי בעצם בתל אביב זה החריץ הנפלא הזה. כן, זה מזכיר לי את אבא שלי מחליף פאנצ'ר עצבני כשהיינו ילדים. לא, אני לא שופט אותו על זה. אני מקבל אותו כמו שהוא. זה קשה לפעמים. אני מבחינתי זה לא הפריע לי, אף פעם לא הפריע לי, לא, ממש לא. ההפך זה היה מצחיק, לא? פעם הייתי משחיל לך שם דברים וזה, לא? זורם. החבר'ה מהעבודה מתייחסים לכל החרצת בהומור, ובדרך כלל אני זורם עם זה. למה? אני חלק. 60,000 שקלים. אתה מצלם. זה גנטי! לפעמים הם קצת עוברים את הגבול. אבל בלי התמיכה של הסביבה פשוט לא הייתי שורד. אז במקום הזה אני רוצה להודות לכם על זה שאתם מבינים. כל מי ששם בחרצת, תזכרו שאתם לא לבד.